איש מאוד גבוה, דודו, אבל הוא לא רק גבוה פיזית, הוא גבוה רוחנית, הוא איש גבוה באמת, זה לא יודעת כמה, 1.90 מטר, 2 מטר של טוב לב שלא פגשתי בחיים שלי. דודו הוא איש של עשייה. הוא היה מוכר תותים בגיל 6, הלך ועשה דברים משוגעים ומחר אוטוגלידה, הסתובב ברחבי ארצות הברית, ושהוא הרגיש שהדבר הנכון לעשות, שהוא מיצה את השלב הפיננסי, ועשה לביתו, הוא קם והתייצב שם, לא היה לו שום רקע. אף אחד לא מבין את זה, אבל זה הכוח הגדול שלו. דודו תמיד החבר הכי טוב של כולם. בתור רמת שרוני, הוא היה סלב. הייתי באה עם הקידבק, והיו אומרים לי, אחות של דודו בבית. את שם דודו, פעם ראשונה הכרתי פה בשיקום, בתל השומר שיבה. ראיתי איזה מישהו, בחור גבוה, עם מייל, ככה קצת ג'ל על השיער. כשהתחילה המלחמה, בא דודו לפה, והגיע לכאן בשעות אחרי צהריים, ואמר, אני רוצה להיות עם החיילים. והיה איזה חייל שהיה צריך לנסוע לבאר שבע, כדי לפגוש את הפלוגה שלו שיצא לאותו ערב להתרעננות, והוא חייל פצוע קטוע רגל, ואני, תוך כדי שאנחנו מחפשים מי ייקח את החייל ואיך ייקחו אותו, דודו אומר, אני לוקח אותו, אני איתו, אני צמוד, תהיה רגוע. הבן אדם הזה כל יום נמצא פה כמה שעות, מגיע, שואל, מתעניין, עובר בין כל המחלקות האפשריות פה. אין מישהו פה בשיקום שלא מכיר אותו. בכל התקופה הזאת בבית חולים, כמעט 1.5 שנה, אז אתה פוגש כל יום, כמעט אני חושב, עשרות אנשים. וכולם באמת הם אנשים, כמעט כולם הם אנשים טובים, שבאים עם כוונות טובות ורצון טוב. אבל 99% הם אומרים לך כמה מילים יפות, הם מביאים לך איזה שוקולד, איזה משהו, והם ממשיכים הלאה בחיים. ויש את האחוז הזה שהוא נשאר איתך. בתוך כל העמולה הזאת וכל האנשים הטובים, ורבים מהם אנשים מהממים, התמצקה לנו דמות אחת. דודו הוא הבן אדם הכי מיוחד שקיים פה, בתוך המכלול הזה שנקרא שיקום. כמו אבא. אבא של השיקום הייתי קורא לו. היה דודו הגבוה. זה ההוא שרואים אותו בשדה בכל המקומות שם, שמסתובב ומאבד את הדרך. דודו. לא, הוא לא... האמת שבגללו המשכתי לשחק טניס, עכשיו אני חושב על זה. 5 שנים ליווה אותי בגרנד סלאם, רק בגללו נרשמתי, רציתי לפרוש לפני 5 שנים. תביעה ייצוגית. אשכרה. דודו זה... זה ההוא עם 6 נקודות ATP? חלק מהנקודות הוא קנה, לא? דודו? דודו. בחיים לא אימר. ישר, הוא לא אימר? בחיים לא מאמר. בחיים לא אימר, בחיים. משחק אחד, בית אחד הוא לא העביר. צדיק. כן. צדיק אורגינל. דודו אני מכיר מגיל 14 ממשחק קלפים, זה הפעם עד היום אני אומר לחברים שדודו היה שותף שלי פעם, היה לנו פעם עסק של שערות סבתא, היינו מוכרים בגיל 15 מחוץ לבית ספר. האמנת שהוא הגיע לגיל 50? תגיד. תגיד לנו את אנחנו עכשיו פה, שאלה, איך זה עובד אנשים לפי הסטטיסטיקה, הסרטון של גיל 60, לא כולם יהיה פה ישירה של אחד. מה, הוא מספר שהוא הולך לפצועים שם, לא? בתל השומר? דודו, אתה בקפה כל היום מסתובב, עלק בפצועים. בי טוב, דודו, נו, לפי דודו. אני זוכרת את ראש השנה, שאני עצובה במקסימום, כי כולם יושבים בתוך הבתים שלהם, ואנחנו פה, ואני ממש עם דמעות בעיניים, וזה יום ראשון כבר בראש השנה עצמו, ואני מרחוק רואה, הכל ריק, ואני רואה מישהו שדומה לדודו, ואני אומרת, טוב, לילך, ראש השנה הוא בבית, ואני מתקרבת, ואני רואה שזה הוא, ואני אומרת, לא, זה לא יכול להיות, זה לא אמיתי. מה הוא עושה פה בראש השנה, שכולם בחג? ואני ניגשת אליו, ואני רואה אותו שם, פשוט נוכח, זה נותן אוויר לנשימה. ילד שמגיל צעיר מאוד היה, תמיד ראית את הנשמה שלו. זה לא שלא היו לו דברים אחרים, אבל הנשמה תמיד הייתה שם, ואני תמיד הרגשתי שזכיתי. דודו הוא חלק מהנשמה שלי. אני גידלתי אותו, הייתי שותפה, אני מסתכלת על אמא פה, הייתי שותפה לגידול שלו. המלחמה הייתה לו עדיין, כל התקופה הזו קשה לו מאוד. הוא איש משפחה הכי טוב, הוא אכפת לו, הוא בא, הוא מגיע כל פעם שיש, הוא באמת. ובכל זאת, הבית הראשון שלו מאז המלחמה זה השיקום. ביום אחד, ב8 לאוקטובר,
עזב את העבודה ומאז התייצב שם. חשבנו שזה משהו רגעי, וזה הפך להיות משהו קבוע, והוא הפך להיות משהו כמו ביום כיפור. שמחה הולצמן, אני חושב, מלאך של הפצועים. ילד כשכולו לב. אני חושב שאבא הוא בן אדם כזה שתמיד רואה את החלש ממנו ותמיד רוצה לעזור ולתרום איפה שהוא יכול. אם זה מהמנקה במשרד, עד הפצועים בשיקום והאנשים בטניס, כל מקום שהוא יכול לתת הוא נותן. הוא גם קיבל את זה מההורים שלו שהיו נותנים בלי סוף. אבא שהוא קצת לא צפוי, טיפוס כזה משונה. ואני זוכרת יום אחד שהייתי קטנה, אולי בת 4, יצאתי לגינה וראיתי פשוט מישהו עם שקית בקבוקים, קצת נראה כמו הומלס, יושב על הספה וממש ממש נבלתי. סתם איזה חבר שלו שהוא אסף מהטניס, היה צריך לישון לילה, אז הוא נתן לו לישון אצלנו בבית לילה אחד, בדברים שלא איש רגיל עושה. הוא עושה חיבורים בין אנשים, הוא עושה חיבורים בין פצועים. הוא היה לוקח את עוז, שהיו לו רגעים של שבירה, ומביא אותו למחלקה הנוירולוגית ואומר לו, עוז בוא איתי, בוא תראה פצועים שהמצב שלהם קשה יותר, בוא תדבר איתם. ובזכות החיבורים האלה, הוא בנה בו משהו, הוא בנה בהם משהו. לראות שלהם זה נותן כוח לעודד פצוע אחר, ולא זה נותן כוח להתעודד ולראות אותם. ב7 לאוקטובר הלכנו למיגונית, נכנסו מחבלים לבסיס, הגיעו למיגונית, זרקו רימונים, זרקו מטען חבלה, נכנסו והתחילו לירות על כולם. מצאו אותי אחרי 14 שעות, עם רסיסים במוח, עם 7 כדורים בגוף. דודו גרם לי להבין שיש אנשים שאכפת להם, שבאים לעזור בלי שום תמורה. שמע, זה קשה, זו מלחמה מאוד מאוד קשה, כי זה, כמו שאמא שלי אומרת את זה הרבה, זאת פציעה שקופה. אני יכול לראות אותה, את הפציעה הזאת. אחרים לא יכולים לראות, והם לא מבינים עם מה אני מתמודד. איכשהו דודו, הוא רואה מעבר לאיך שאני נראה. הוא רואה את הפציעה עצמה. הוא מבין איזה קשיים אני מתמודד איתם, ואיך לעזור לי ולסייע לי. אנשים בחוץ לא יכולים להבין שכל רגע בשיקום הוא עבודה קשה על העצמאות שלך ועל היכולת שלך להיות לבד בלי אף אחד אחר. ואנשים כמו דודו, הם נותנים לך דרך להבין שאתה יכול להתקדם. הוא כל כך צנוע וכל כך ענב ונותן מכל הלב, הנתינה שלו אינסופית, וכל אחד חושב שהוא החבר הכי טוב של דודו, כאילו שאין שני לו. זה משהו שלא הכרתי באף בן אדם. גבוה הוא נחשב חשוב, יש מקומות בארץ שגבוה נחשב חשוב מאוד. אבל הוא, אתה יודע, אצלנו, אתה יודע, דודו זה המגדלור, אנחנו הולכים אחריו, אבל לא בטוח שאתה מגיע למקום הנכון. בטוח שלא. מגדלור בלי האור. גם אני הייתי מוכן לטוס לחולים הפצועים וזה, היו משלמים לי. הכל משולם, הכל, זה בטח פטס, זה כל מקום בעולם. גילי מכין משהו, גילי רוצה להגיד משהו. גילי יושב, אני חושב כל פעם מחותך. ניסה לגרור אתכם לתוך ההתנדבות הזאת? ניסה בהתחלה ולא הצליח. מאז הוא שחרר. דודו תפס צד האמת, דודו תפס צד. יש את הפצועים, יש את החטופים. הוא עזב את החברים ועבר לפצועים. כן, רוב הזמן עם הפצועים. רק כשאנחנו יכולים אנחנו מתקשרים אליו, כאילו, זה קשה לקבל ממנו תשובה. מפה הוא יודע שהוא לא, הוא רוצה תרומות. מי שלא יכול לתרום לו, אז הוא לא מעניין. ודודו היה מגיע אליי בבוקר, מעיר אותי, הוא אומר לי, יאללה, בוא נעשה משהו, בוא נצא לאן, בוא נשתה קפה, בוא נלך לאיזה מסעדה, אני אומר לך, למה הוא עושה את כל? למה הוא רוצה לעשות כל כך הרבה טוב? דודו, הוא הכניס אותי לטניס. בלעדיו היום אני לא הייתי משחק טניס, וזה עכשיו כל מה שאני עושה כל היום בטניס, ובלעדיו זה לא היה קורה. דודו הגיע לנו משום מקום. לא שחשבתי שאני אצטרך אותו, אבל אתה צריך מישהו שישים לך גב פתאום. ב-20 לאוקטובר איתה התחיל לדבר. פתאום. משום מקום. ויום הולדת שלו ב-15 ל-11. דודו ארגן את האירוע. עזר לי לארגן את האירוע. אחד האירועים הכי מרגשים שהיו לי בחיים, זה כמו ללדת איתה מחדש. אז דודו היה שם, ודודו היה שם בכל מקום. עם גב גדול וחיוך, הוא בא ונתן, בלי לשאול. הדברים האלה שדודו עושה, לא נתקלתי בדבר כזה מעולם. האדם שכל כך מבין אותנו, מבין את הנכות שלנו, עוזר לנו תמיד, כאילו אבא שלנו, והוא לא נותן לי להרגיש שאני מסכן או נכה. נגיד עכשיו אני
יושב איתו במסעדה, אני לא מצליח לחתוך את הסטייק, והוא בא וחותך לי את הסטייק, שאני לא נותן לאף אחד לחתוך לי את הסטייק. הייתי בת 50 לפני שבוע, ויצאנו לחוץ לארץ. אתה יודע למי התקשרנו, שישמור על הילד שלנו? לדודו. זה ממש ממש לא מובן מאליו, שהבחור הזה שזר לי, אני סומכת עליו. כשדודו מדבר על המחלקה הזאת, כשדודו מדבר על הסיפור הזה, על הדבר הזה בחיים שלו, הוא פשוט כולו מלא ברגש, מלא בגאווה. העיניים שלו נוצצות, הוא ממש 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 all in בסיפור הזה. תראה, נמצאים פה חיילים שנמצאים פה חלקם עם הרבה כאב פיזי, נפשי, הוא פשוט הלב שלהם, הוא פשוט שומע אותם, מקשיב איפה הבעיה, איפה אני יכול לפתור אותה, והוא פשוט פותר אותה, הוא לא מחכה. אני ממש ממש מעריכה אותה על כל מה שהוא עושה, באמת, זה כמו דמות להרסה. והאדם הזה השלים אותי כל כך הרבה פעמים ומשלים אותי, שאני לא אשכח אותו לעולם. הוא שונה לי את החיים. אני אמרתי לו אישית, שבחתונה שלי בשבע ברכות, אז אני מביא לו ברכה. זה רק מראה, אני חושב, כמה הוא משמעותי, כי סך הכל יש 7 ברכות. אתה לא יכול להביא להרבה אנשים. קשה לרדת עליו. קשה לרדת עליו בתחום. אם יש תחום שקשה לרדת עליו, שהוא... זה החברות. זה החברות. אם אתה צריך משהו, הראשון שקופץ. הראשון. כל מה שצריך, וגם שאתה לא צריך, הוא מרגיש שצריך, הוא אומר כך. אין דברים. קשה לרדת עליו על חברות. כל שאר התחומים קל מאוד לרדת עליו, אבל בחברות זה כמעט בלתי אפשרי. לא, האמת שדיבור על חברות תמיד זה גורם לי קצת לדמעות, כי הוא באמת חבר, אין מה לעשות, אני רגשני. גם אני ברמה האישית חייב לו המון, הוא עזר לי המון ברגעים, לא סתם באמת, בן אדם באמת משכמו ומעלה, מאוד מאוד מיוחד. אני רואה כל אחד מפה כאח באמת, בן אדם שאני יכול לסמוך עליו בחיים, ודודו הוא בטופ שמה, ובאמת כל מילה מיותרת מעל זה. איזה מחמאות, כן, יוני, כנראה שזה איזושהי בקשה בקרוב. יוני, עכשיו שמדברים על זה, שהרי לילד זה לא רציתי לעלות. הכי מופתע שיוני הגיע. זה הכי מופתע. זה שיוני פה. לא אמרתי שאני פה, לא בגללו. לא מאיזה עמוצה כמו כל החבר'ה מהעמותות. הוא המציא בעצמו, הוא עושה את זה. אז זה מטורף. אני אוהב אותו. דודו, אני מאחלת לך שתמשיך לבוא לבית חולים לתמוך בפצועים, כי זה עוזר לנו, זה משמח אותנו. ועד 120. דודו, מזל טוב. בסוף, מה שדודו אוהב זה כולנו עכשיו אומרים We love you, דודו, we love you. We love you, דודו, we love you. דודו, אוהבים אותך.